לא ויתרנו, כי לקבוצה יהלום היה מאוד חשוב להראות בכל זאת את ההשקעה, את קבלת שבת, את ההצגה שלצערנו היינו צריכים לבטל לפני שבועיים. מתי זה היה? אתם זוכרים את השבת הזה? לא ברור מה יהיה באוויר, כן לא, כן לא, שחלק בחרו לנסוע הביתה, וזה היה קבלת שבת, שבעצם יהלום היו אמורים מול כולם להראות קבלת שבת. ואז בגלל שהם עבדו כל כך קשה וחשוב להם את התהליך ולהראות לכולם שהם השקיעו והם תמיד משקיעים, אז הם ביקשו, ואנחנו התכנסנו היום ביום רביעי באמצע שבוע לכבד אותם ולראות קבלת שבת של יהלום. ואני מאוד שמחה לראות בקהל הורים, משפחות, תודה שבאתם, שעזבתם את כל העניינים והגעתם לכאן גם להיות עם ילדים. תודה רבה, מעריכים את זה מאוד, בהצלחה. מרום, אתם פה? י"ב, אתם פה? יאללה, אתם פה? יאללה. טוב, בואו נתחיל. בפרקים הקודמים בעלילת הוגוורטס, זה שלא אומרים את שמו השתלט על הוגוורטס עם כל העוזרים שלו וגרם לכל התלמידים לעשות ניקיון פסח כל יום. כן, כל יום. באמת, נשבע שאם עוד פעם אחת. נמאס לי מהיחס הזה. אם עוד פעם אחת מעירים אותנו ב4 לפנות בוקר בשביל איזה ליקוי מדרגות קסום, באמת שאני לא יודע מה אני עושה. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל אתה צודק. די, נמאס לי מהיחס הזה. אני אמורה להיות מסתיימת ולא איזה עבד במצרים. טוב, תקשיבו, הבנתי שנמאס לכם, אבל מה אתם רוצים לעשות פה? להתבחן עד שדובי יאמץ אותנו או משהו? תכלס, נשמע יותר טוב מהלוגים פה. אבל די, אנחנו חייבים לקחת את זה לידיים. אם לא אנחנו, מי יעשה את זה? נראה לך, אני רוצה שנסתבך עוד יותר. טוב, די, בנות, שתיכם איפה, תפסיקו לריב. שלום תלמידים, באתי לראות לכם שאני ביחד איתכם. גם כשקשה, גם כשמלוכלך, גם כשפיל שוטף אחרי תלמידים עם הגב. תודה לאל, יש אלוהים. תמיד אמרו לך שאת מוכרחה, תמיד אמרו לך שיש רק דרך אחת להמריא, אבל תדעי שיש עוד אפשרות אחת, והיא
שהכל עוד אפשרי. כל מה שתרצי יוכל לקרות מחר, כל מה שתרצי זה הכי לא מאוחר. אם את תאמרי, אם תזכרי שבשבילך הכל עוד אפשרי. אבל יש לי משימה בשבילכם. לכו לוולדמורט ותגידו לו שיפסיק ושיבנה את התפקיד שלו. כן, גם שמעתי שהמורים ישבו לנו פיצות, אז אולי נבקש ממנו שיפנה גם את חדר המורים. רגע, אבל יש סיכוי שזה רק יחמיא. בסדר, אבל כל עוד יש סיכוי עדיף לנסות, לא? נכון. יאללה. אבל נראה לי איך לעשות את כולם. יאללה, בואו. יאללה, משעמם כבר, תביאו לי מישהו לשעשע אותי. וואלה נסק התלמיד? יש למלא הרצון שעושה לציר תקשיב, באמת, לגבי זה, את לא שאני טוב, מספיק לריב. אני צריך להציג לתלמיד עכשיו, או שאתם תהיו האופציה השנייה שלי. דובי יסכים, אך ללא כל רצון. טוב, אתה תלך לישון. לא, אבל אני לא רוצה, אני מרגיש לי לחץ. וואו. היי, מה נשמע? לא רצה להגיד לך משהו. מה אני? כן, אתה עושה את זה יותר טוב מאיתנו. טוב, מה שרצינו להגיד זה דמבלדור איתנו, ותפסיק כבר להציק לנו, תתפטר, אנחנו יוצאים מפה. רק רגע, אתם הקוסמים העלובים האלה שלא מסוגלים לכלום לחיים? אתה יודע מה, בוא נראה אותך מול זה. זה לא מרשים אותי, שום נחש לא יגרום לי לעזוב. מי בודם עכשיו? טוב, מה? עוד מישהו מרגיש שזאת הייתה טעות רצינית? אני לא חושבת שזו הייתה טעות, אבל זו די החלטה עם השלכות. וואי, הרמייני, זה נשמע פה משהו שכתוב בספר. אני רק אומרת, שהוא צחק, זה לא היה נשמע כמו צחוק רגיל. כן, זה היה נראה כמו עוד מעט כל כמו שורה. כן, אני שונא את הצחוק הזה, זה אותו צחוק שהיה לפילip, לפני איזה בוחן פתע או משהו. טוב, תקשיבו, ברגע שנכנסנו לשם זה התחיל, אין דרך חזרה. נכון, אבל רגע, מה אם הוא יעשה לנו עוד משהו? מה אם הוא יהפוך את החיים שלנו לעוד יותר גרועים פה? עוד יותר גרועים לקום ב-4 לפנות בוקר בשביל ניסיון שירותים? במיוחד שיוצאים של סליזרים. כן, ועוד עם הקסם הזה שמחזיר את הלכנוס. טוב, תקשיבו, דמבלדור אמר שהוא איתנו, אז אנחנו לא לבד. אני מסכימה, ואם אנחנו לפחות בצרות, אז לפחות ביחד. טוב, אם הוולדמורט הזה לא מוכן לעזוב, אני אטפל בזה. אני מטיל 7 מכות על הפנימייה. זה לא היה התחנות עדנית, זה לא היה אמור להיות כל מכות האלה. הכלים האלו, הם בכל מקום. אפילו החתולה שלי לא מוכנה כבר לעבוד. אוי! נשארו לי גם מחלקים מתחת סונותה! בכל מקום, תלמידים קופצים כמו ספרדיים, נתקעים אחד בשני בחושך ומחליקים על ברד במדרגות. דובי לא אוהב מכות, זה כאב לדובי, גם בלב. די, נו, אלה רק כמה מכות, דם, חושך, וכל השטויות האלו. אני השולט פה. זה לא מבוא של נקמה. ובזמן שאתה פה, המכות המשיכו. מה, אתה חושב שאני אברח? לא היום, אבל אני בטוח שתלך מפה. זה עוד לא נגמר. טוב, הוגוורטס, אתם מוכנים? אנחנו חיכינו לרגע הזה כל כך הרבה זמן. בואו נסיים עם זה. מוכנים? מוכנים! טוב, יאללה, זה רגע. טוב,
אבל אם אני מת היום, מישהו בבקשה יכול להגיד ליוליה שהזמנתי לה מתמו? מה? אתה לא מבין איזה זול זה. טוב, די! אנחנו צריכים להיות מרוכזים היום. אני מרוכז. כן, מרוכז בלברור. מה? היי, מה קורה שוב פעם? שוב אתם. הייתי בטוח שכבר ויתרתם. אנחנו לא עוזבים עד שאתה עוזב. כמה חמוד. גריפינדור מנסים להיות שותפים. זה כמו לראות ספרדיה מנסה לשיר אופרה. שום קללות, שום נחשים ושום דמבלדור לא יגרמו לי לעזוב. טוב, תקשיב, אתם כבר אחרי קינים, דם, חושך וברד. בטח עברתם יום קשה, אז בוא נזרק תהליכים. אדוני, האמת שהם נראים רציניים. אולי נשמע, אנחנו ניקח צעד אחורה? האמת שכן, מה אנחנו עושים? יכול להיות אם נצחו שם? שקט, אני השולט פה. אני מחליט מתי לברוח. הוא לא בצד שלנו. אתה יודע מה? בוא נעשה דו-קרב. דו-קרב? כן, דו-קרב. זה אף פעם לא ייגמר. זה סוף של התחלה חדשה. רגע! בפרקים הבאים של הפרשה, דמבלדור מטיל על סליזרין עוד 3 מכות חזקות במיוחד, ואת התוצאה אתם תראו בפרשה הבאה. יאללה, עכשיו בואו! הניצחון. לא בכוח שחושבים שיש, אבל בכוח שמגיע מהלב, ומהחיבור של כולכם יחד. רגע, אז עכשיו ריקוד.
בפרשת וירא אנחנו רואים שעם ישראל נמצא במצב לא פשוט. הם עייפים, לחוצים וקשה להם להאמין שמשה באמת יצליח לשנות משהו. גם משה עצמו מרגיש שלא הכל הולך חלק. הפרשה מלמדת אותנו ששינוי גדול לא קורה בבת אחת. לפעמים צריך לעבור דרך ארוכה, להמשיך גם כשקשה וגם כשלא רואים תוצאות מיד. בהצגה שראינו עכשיו על הארי פוטר ראינו שהניצחון על וולדמורט לא הגיע מכוח פיזי או מכישרון מיוחד בלבד, אלא מהחברות, מהאמון ומיכולת לעמוד יחד גם ברגעים הכי קשים. וזה בדיוק החיבור לפרשת וירא. הכוח האמיתי לא נמצא רק במי שנראה הכי חזק, אלא בכוח שנוצר שאנשים מאמינים בדרך והולכים ביחד. גם בחיים שלנו, גם בפנימיה ובכלל. כשהלב פתוח ויש חיבור בינינו, אפשר להתקדם גם במצבים שנראים בהתחלה בלתי אפשריים. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לצוות ההגברה וובה ואריאל, ותודה רבה לצוות שלנו דוד ותודה רבה לצוות שלנו דוד, שלי ושקד על העזרה. לפי מבטא אפשר לזהות מי צורח, יאלום. טוב, האמת זה באמת מרגש לראות אתכם, כל הקבוצה כזאת גדולה על הבמה. כמו שאמרתם, לא מיד רואים שינוי, פה רואים שינוי, חבל על הזמן. טוב שלא ויתרתם, היה בשביל מה להגיע ולהיפגש. כל הכבוד לקבוצה ולצוות. עוד פעם מחיאות כפיים. אני ככה ישבתי והסתכלתי, חלק מההצגה עליכם וחלק מההצגה על ההורים שלכם, הם ככה ישבו. חבל על הזמן, אתם פעם הבאה תיקחו אותם לשחק גם אם הם שחקנים, וזה תענוג לראות אתכם נהנים יחד עם ילדים וכל אחד בא, ואני חושבת שהם שחקנים גדולים, הם עשו הצגה מאוד יפה ברמה, רואים שהיו חזרות, עשיתם משהו כמו חודשיים חזרות, נכון? לא יומיים ראשונים, האחרונים, לא נספר לאף אחד, אוקיי? אז באמת עם הרבה ביטחון, טקסטים, מילים, ריקודים, אתם רקדנים, אין דברים כאלה, כן? במיוחד בנים. תנועה וחצי זוכרים בעל פה, יש על מה לעבוד, חוק מחול חייב להגיע, אבל באמת לראות אתכם כקבוצה נהנים ממה שאתם עושים, וצוות יושב וגיע, והורים באו וממש מסתכלים עליכם, וזה באמת לא מובן מאליו. רואים את ההתבגרות, רואים שעוד דקה, עוד טיפה אתם שכבה בוגרת, עוד מעט, לא נשאר הרבה זמן, עוד כמה חודשים, אפילו פחות, את יודעת, זה זמן רץ ורוצים לראות אתכם שנה הבאה גם במד"צים, כי אתם קבוצה מאוד חזקה ומגובשת, נכון? חייבת, ולא רק היא, ובאמת כל הכבוד, הכי חשוב שלא ויתרתם. ברגע שידענו ששישי מתבטל, הם שיגעו אותי. לא, איך זה שאנחנו קבלת שבת והאזורים התקשרו, גם לכם היה מאוד חשוב שאנחנו נמצא להם את הבמה הזאת להגיע ולהופיע, וזה באמת מבחינתי זה מה שמראה מה זה להיות קבוצה, מה זה להיות חלק, מה זה שייכות ומה זה כפר, ובאמת גאווה גדולה, כל הכבוד, כל הכבוד. ומחכה למשלוח מתימו, כן? מה שהבטחתי. מי הבטיח לי שם משלוח מתים? גיא, משלוח מתים. צוות, אתם רוצים להגיד משהו? יוליה. מה? אז מד"צים תגידו משהו, בואו. שמח לכולם. עאידה יהלום, הצגה יפה מאוד.
לשאול, קצר ופשוט. אלינה, תצאי תחשב. תודה רבה לכולם, לילה טוב.